טוב, אנחנו עם שאול, ממצפה רמון. שאול, מה מביא אותך לכאן היום? אני תושב בנגב כבר 10 שנים, אני גם ממצפה רמון. יש פה מדיניות שהיא בת המון שנים, שיהודים יכולים לעשות מה שהם רוצים בנגב. כל חוות הבודדים קמו בניגוד לחוק, הן פועלות גם בניגוד לחוק, מפעילות תיירות ולא חקלאות. יהודים יכולים לעשות מה שבא להם. לעומת זאת הבדואים מנושלים ומזזים מאז 48 כל פעם ממקום אחד לשני, מניצנה, לאזור באר שבע, מבאר שבע, מכל מקום, שלא מוכנים לכבד את הבעלות שלהם על הקרקע, שהיא מוכחת וחוקית ואין שום ספק לגבי זה. איך זה שמטילים ספק בבעלות שלהם? זאת אומרת, זה חלק מהטענה עכשיו שעושים הסדרה ושהבעלות היא לא באמת שלהם, שהם פלשו לאדמות מדינה. זו הטענה שאתה כל הזמן חוזרים עליה. מי שפלש לאדמות מדינה לרוב הגיע מאדמות אחרות שנושל מהן. הבדואים בנגב גורשו כבר יותר מפעם אחת. הם עכשיו נמצאים במקום שלישי או רביעי. ויש עדיין אנשים שנמצאים גם על האדמות שלהם. אתה חושב שיש סיכוי לעצור את התוכנית הזאת עדיין? אני חושב שלא, כי כל ממשלות ישראל, המטרה שלהם זה ללחוץ על הבדואים כמה שיותר חזק, והמטרה שהתגובה בסוף תהיה אלימות. זה מה שממשלת ישראל. כי מה תרוויח המדינה מזה שתהיה אלימות? ברגע שתהיה אלימות, יהיה אפשר למגר את זה. תהיה לגיטימציה להפעלת אלימות, לעשות משהו דרסטי. וכן, ולעשות מה שנקרא clean slate, ולהכניס אותם לגטאות ולערים, כפי שאיך שהמשטר רוצה. אז בינתיים הכל פועל מתקדם לכיוון זה? זה מתקדם לכיוון של אינתיפאדה בנגב, אבל הבדואים מגלים אורך רוח וסבלנות ומבינים את זה. יש הבנה כאן שזה המשחק, זה אחת סבלנות. ושבסוף כן יהיה בסדר. תודה, שאול.